אבל אני שואל לך, האם באמת יש הבדל? אז אתה נותן לי תשובה, כאילו, אתה יודע מה זה נשאל, האם באמת יש הבדל? כאילו, בוא תנסה לחשוב שאין שום הבדל משום דבר משום דבר, בוא תנסה לחשוב שיש הבדלים, ותגיד לי מה אתה חושב שהאמת, שאין שום הבדל או שיש הבדל? אם אין הבדל, אז אין הבדל. מה זאת אומרת? מה? אם יצאו מנקודת הנחה שאין הבדל, אז אין הבדל. מה האמת? אני לא יודע מה האמת. מה יכול להיות שהאמת? או שיש הבדל, או שאין הבדל. לא ככה. או שאולי זה מתאים בין שני הבדל. או שזה משהו אחר לגמרי. מה זאת אומרת, אני לא יודע אם יש הבדל, אתה באמת לא יודע אם יש הבדל, אתה באמת שאתה אומר, אני באמת לא יודע אם יש הבדל, אתה באמת מרגיש את זה? לא. אה? לא, אני חושב שיש הבדל. על סמך מה אתה חושב שיש הבדל? על סמך זה שבגדת בזאת שהכרתי לך. אם אתה אומר, אני באמת לא יודע, אבל אני מרגיש שיש, פירושו, אני משקר. אתה בטוח שיש הבדל? לא. אז למה אתה חווה את זה? אני לא יודע למה אני חווה את זה. כי אני אומר דברים שאני לא בטוח בהם, ככה קוראים לזה. כי החוויה שלך מבוססת על דברים שאתה לא בטוח שהם נכונים. אבל, אוקיי, את זה אתה יכול להגיד, אבל אני לא חווה... וזה מה שאתה אמרת. אם אמרת, אני לא באמת יודע שיש הבדל, אבל אני מרגיש שיש הבדל, פירושו, מה אתה בעצם אומר? כשאתה מתחבר לאמת שלך, האם אתה בטוח שיש הבדל? וואלה, לא יודע. אבל ביום יום אתה לא, אתה מתחבר למקום רגשי אחר בתוכך. אם אני בתוכך מפעיל, אם לוקח את המקום הרגשי של הבטוח, של הבאמת, לא יודע. אני לוקח את המקום של היחסי, יש הבדל. זאת אומרת, שלמה יש הבדל? כי אתה רחוק מהמקום בתוכך. כשאני שאלתי אותך, האם אתה חושב ש... האם באמת, באמת, באמת אתה חושב שיש הבדל? מה אמרת? אני לא יודע. מאיזה מקום נתת את התשובה הזאת? שאין לי ודאות. לא, אבל איזה מקום בתוכך נתת לי את התשובה הזאת? ש... מאיזה מקום? כן, לכאורה. האם אתה מרגיש שיש הבדל? היית אומר לי, כן, יש הבדל. אלא מה, שיש בתוכך מקום שוואלה, לא בטוח שמשהו חושב זה נכון. יפה, במקום הזה נתת לי את התשובה. זאת אומרת, זה מקום שמצליח כאילו להסתכל על עצמו בחוץ, סוג של... אמת? כן. מה האמת? שיש לי מקום שהוא... מסתכל על עצמו, והוא לא בטוח שמה שהוא חושב, נכון? לא בטוח שמה שהוא חושב זה נכון, אוקיי. שמה שהוא חובר וכו'. אוקיי, ו? והוא מסוגל לראות שאולי הוא טועה לגמרי. וזה מה שאתה אומר. שאולי, כן. אני לא רואה שזה טועה, בחוויה, היא עושה רושם שיש הבדל של שמיים וארץ, לא סתם, לא, אני לא בטוח שיש הבדל, אלא כאילו הבדל חבל על הזמן. אז מאיפה הבאת לי את התשובה שלא יודע? שאני פתוח, אולי כל זה חלום, מי יודע מה אני אגלה בסוף, לא יודע. אם זה חלום, אז אין הבדל, גם יש הבדל בחלום. אבל יש משותף גם. מה? אבל יש יותר משותף, יותר משותף מאשר הבדל. מה זאת אומרת? זה כמו להגיד על פיקסלים בטלוויזיה, אם יש הבדל בין התמונה הזאת לתמונה הזאת. במהות, לא, זה הכל אותו מסך. אפשר לומר, אתה יודע. מי יודע מאיזה פרספקטיבה אני בעתיד אראה את זה או משהו כזה. אז בגלל מהמקום הזה אני אומר, אבל באמת... אבל כשאתה אומר את התשובה הזאת של לא יודע, אתה מרגיש, איזה תשובה לדעתך, אתה יכול להגיד שאתה אמת. אתה כאילו אומר את האמת שלך. האמת שלך אומרת שאתה לא בטוח, אבל אתה מרגיש שיש. זאת אומרת, במילים אחרות, אם אני אשאל אותך אם אתה בטוח, תגיד לי לא. ואם אני אגיד לך, אתה יכול לתת לי רק תשובות שאתה בטוח בהן, אתה לא תדע לתת לי שום תשובה. ואני לא יודע כל הזמן. מסקנה אופרטיבית, שאם אתה בעצם... מה הגדרה של בטוח? זאת אומרת, שמה מניע אותך בין הלא יודע לבין היודע? הבטוח. זאת אומרת, אם אתה נותן תשובות גם שאתה לא בטוח בין במאה אחוז שהן נכונות, אתה אומר, אני מרגיש שיש. אבל אם אתה אומר, אוקיי, בוא ננסה לרגע אחד, לא נתן תשובה שאני לא בטוח במאה אחוז שהיא נכונה, אז אתה אומר, אני לא יודע, נכון? זה בעצם מה שאתה אומר. כן.
אז מה זה אומר? אוקיי, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, ותנסה להיות כנה. למרות שהתשובה שתיתן לי בכל מקרה לא נכונה, אבל תנסה להיות כנה. מה לדעתך יותר אמת? לתת תשובה במקום שבו, אם אתה לא בטוח במאה אחוז, אתה לא נותן תשובה, או לתת תשובה שגם שאתה לא בטוח, אתה אומר, טוב, נו, יאללה, בוא נתן את התשובה. מה יותר אמת בעיניך, התשובה שאתה נותן במקום של הבטוח במאה אחוז? אם אני בטוח במאה אחוז, משם אתה נותן את התשובה? או שאתה נותן תשובה במקום של, בסדר, נו, בסדר, לא מאה אחוז, מאה אחוז, מה, אי אפשר 99%? אני לא הבנתי את השאלה. עוד פעם, קודם כל, מה הבנו קודם? מה הבנו קודם? שאם אתה במצב רגשי של... אתה הבנת מה דיברנו קודם? בהתחלה. לפני עכשיו, כאילו בקודם. מה? אם אתה מתחבר בתוכך למקום של הבטוח ב-100%, ואני שואל לך, יש הבדל? אז אני לא יודע. אתה לא יודע, יפה. אתה יודע לך שזה גם מסיר גדול, יש אנשים יגיד לך, כן, אני בטוח שיש. אוקיי. רוב האנשים אני לא בטוח שיש. עכשיו, אם אני אומר לך, ומה אתה חושב? אז תגיד, אני חושב שיש, הבדל. זאת אומרת, שמה בעצם גילינו לגביך? שכשאתה מתחבר בתוכך למקום של בטוח ב-100%, בעצם התשובה היא לא יודע. עכשיו, מתוך הלא יודע, זה יכול להיות חיסרון, בעיה, ספק, תלונה, בקשה, רצון, רגש, משהו? לא. ההיגיון אומר שלא? במקום הזה לא. במקום שלך כרגע, כשאתה מסתכל עליו, אתה אומר, לא יכול להיות, כי אם אני לא יודע כלום, איך אני יכול להרגיש משהו, בסדר? עכשיו, זאת אומרת שיש בתוכך כרגע שני מקומות. יש בתוכך כרגע את המקום שאומר דברים למה שהוא לא בטוח בהם, נכון? כן. ויש את המקום שכשאתה מתחבר בתוכך למקום של אם אני לא בטוח, אני לא אומר, אני לא מזדהה עם זה, אז אתה מביא לי את האוטפוט שאני לא יודע. אמת? אמת. תסביר את זה. יש שתי מקומות, יש את המקום של ה... זה כמו תחושה כזאת, זה תחושה בתוכה, זה תחושה, זה רגש מסוים. שאם לפני שאתה מדבר אתה שם את הפילטר, זה כמו פילטרים כאלה. אם לפני שאתה מדבר אתה שם את הפילטר של היחסי, אתה מבלבל במוח מה שאתה רוצה. אם לפני שאתה מדבר אתה שם את הפילטר של רגע, אני בטוח בזה ב-100%, אבל מה זה בטוח ב-100%? זה תחושה. אם אתה שם את הפילטר של רגע, אני בטוח ב-100%, האוטפוט שאתה מצליח להוציא לי זה לא יודע. כן, אבל אתה מבין שאני מרגיש הרבה יותר חזק את היש הבדל מאשר אתה לא יודע? מדהים. טוב, תסביר את מה שאני אמרתי. שיש את הלא יודע, את הצד הזה, ויש את הצד של ה... יודע. יודע. ומה הם תלויים? מה יש מאחוריהם? תחושות. של מה? מה נותן את האוטפוט הזה? מה נותן את האוטפוט הזה? זה המקום ש... הלא יודע זה מקום שמסתכל על היודע ו... לא, יש משהו אחר. מה? הלא יודע נובע המקום של הוודאות של ה-100%. המקום של היושר הכי גדול שיש בתוך הרע. כן. אמת או לא אמת? תסביר את זה. שהלא יודע מגיע ממקום של הוודאות? המקום שבו אתה מנסה להיות ודאי. כן. אוקיי. זה רק מדויק. מדויק זה מילה קטנה. אוקיי. מעבר למדויק, באולטימטיבי. כן. אוקיי. גם זה יכול להיות עניין יחסי, אני יודע. בסדר, אוקיי. ויש את המקום של היחסי, של מה שנראה לי כרגע באותו זמן. גם אתה לא בטוח במה אחוז שזה ככה. כן. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, מה לדעתך יותר אמת? למרות התשובה היא ברורה, כי זה בעצם ההגדרה, אבל מה לדעתך יותר אמת? מתי לדעתך אתה יותר אומר לעצמך את האמת האמיתית שלך כשאתה מדבר מתוך המקום של אני חייב להיות בטוח ב-100% שזה נכון או כשאתה מדבר מתוך המקום של לא חייב להיות בטוח ב-100% שזה נכון, מספיק שאני מרגיש ככה. מה יותר אמת? זה שמסתכל מלמעלה. לא יודע מלמעלה, מהצד אולי. מסקנות, מה זה אומר? אבל תראה, אבל זה קורה בזמן אחד וזה קורה בזמן אחר, בכל זמן... מה זה אומר? מה זה אומר? מסקנה אופרטיבית, אם אתה רוצה לעבור צד מהצד של ההוא לצד של ההוא,
מה אתה צריך לעשות? איזה דבר בתוכך אתה צריך לחזק אותו יותר? איזה רגש? אתה צריך לשלב אותו יותר בפעולות שלך? אתה לא יודע. לא, אני לא יודע, זה אאוטפוט. אתה ודאות. איזה ודאות? של הלב שלך, של המאה אחוז שלך, של המאה אחוז שלך, של המאה אחוז. עכשיו, חלק גדול מהאנשים, לא יודע, רוב האנשים, חלק גדול מהאנשים, הלב שלהם כל כך סתום, שאתה אומר לו 100%, הוא בטוח שיש פה קיר ב-100%. הוא לא מבין בכלל איזה קיר, אפילו שאמרו לו משהו, הוא בטוח ב-100% שהתכוונו לפגוע בו. כאילו, באנשים בכלל אאוטסיידרים לגמרי, אבל אם יש לנו, גם הקיר, אולי אני רק רואה אותו והוא לא קיים. אולי כל מה שעשה שאומר לי זה לא נכון, זה גם להבין שב-100% שאתה לא יודע, זה גם כאן סוג של אנשים שהוא אומר 100% שהוא פגע בי. הוא אפילו לא מבין את האופציה, את רק פירשת את זה. כן, כן. מה אני מנסה לומר לגביך? אני מנסה לומר לגביך, שאם אתה ראית בתוכך, אם אתה מצליח בתוכך, כשאתה אומר, אני חייב להיות בטוח ב-100% והאוטפוט הוא לא יודע, למרות שאני לא יודע שלך, אני גם לא יודע כמה אתה לא יודע, גם אני לא יודע שלך יכול להיות בתוכו משהו, אבל באופן יחסי, אז מה זה אומר בעצם? שיש לך פה אתה צריך לבחור. אם אתה רוצה להגיע למקום בתוכך, שבו אין שום חיסרון, אתה צריך לקחת את כל המחשבות שלך על עצמך, ולבדוק אותם אחת אחת עם הזום של 100%. להגיד, רגע, אין לי, לא, זה, אני חייב פעם אחת לבדוק ב-100% מחשבה מחשבה. לא, טוב, ככה אני מרגיש, ככה לימדו אותי, ככה אני רוצה, ככה אני רגיל, אין את הדברים האלה. צריך לבדוק פעם אחת 100%, האם באמת יש הבדל, האם באמת לבדוק את הדברים האלה. אתה יודע, יש גם את העניין של אחרי שאני רואה את הקיר ואני שוקל את העניין של לא יכול לדעת בוודאות, עדיין מעל זה יכולה להיות מחשבה של אולי זה שאתה לא יודע בוודאות, זה קשקוש שבעצם יש פה קיר ואתה סתם... עד רבה, אז אתה עוד יותר לא יודע בוודאות. אבל אז אתה... לא, אבל לא נכון. לא, אבל משם, אבל הלא יודע, לא יודע, הוא כמו הלא יודע הקודם. יש, אני יודע שיש קיר. יש, אני לא יודע אם יש שואל. ויש, אני לא יודע אם אני יודע או לא יודע. עכשיו יצאנו עוד יותר, כאילו עכשיו נהיית עוד יותר חופשי. ויש ברור שיש פה קיר ואני סתם משגע את עצמי. יש גם את זה. אם ברור שיש לך קיר, אז תסבול, אז מה אתה רוצה? אם ברור שיש קיר, וברור שאין לך ערך עצמי, וברור שככה, ברור ש... אם הכל ברור, אז למה השאלה בכלל? אם הכל היה לך ברור, אם ברור לך שיש לך חסרונות, כאילו, מה אני בא לומר, אם היית חושב שאתה לא משקר את עצמך, גם אם היית חושב בתוכך שאתה לא משקר את עצמך, גם הייתה בעיה. כתוב, רגע, יש לי חסרונות, מה אני מרגיש שכן? תשובה כן. אני יכול לפתור אותם? לא. תשובה לא, מסקנה, חייב לסבול. אז מה אתה רוצה? אתה בתוכך לא מאמין לעצמך, לא, כי אם אתה מתחיל לספק בעצמך. אני חושב שיש אופציה למלא את החיסרון הזה. חסרונות. אתה יכול כרגע למלא אותו עכשיו? לא. אז למה אתה מתלונן עכשיו? למרות שאולי יש דרך. אני חושב, אני אומר אולי כן יש אופציה עכשיו למעלה אותו. מה זה אולי? מה זה אולי? אולי זה ספק. נכון. במה אתה חושב שיש השם? אולי. מה אולי? שאולי יש דרך. מהצד שאין דרך, אתה לא צריך לסבול. מהצד שיש דרך, אתה גם לא צריך לסבול. אבל יש את המחשבה שהיא כבר אולי, עצמו. יכול להיות שיש משהו, אני לא מסיתי הכל. אבל הספק שלך, שאתה אומר אולי, אפילו להגיד אולי זה נקרא לשקר, למה? כי אתה בעצם אומר, אני לא יודע את האמת. להגיד, אני לא יודע אם יש לי דרך לשפר את הדימוי עצמי או לא, זה בעצם לומר, אני חושב שאני משקר את עצמי בכך שאני לא יודע מה האמת, האם יש דרך או לא. להגיד, אני לא יודע, זה פרושה... למה זה לשקר? כי מה האמת או שיש או ש... תראה, מה האמת או שיש או ש... נכון? אתה יודע אם מישהו אין? לא. אז זה אומר שאתה לא יודע את ה... אמת? אמת. מי שלא יודע את האמת, מה זה אומר עליו שהוא? לא יודע את האמת. שהוא? זה לא משהו שמשקר. אוקיי, בוא נגיד, הוא לא נכון בעודף אמת. בוא נגיד, הוא והאמת לא יצאו אתמול ארוחת ערב, נכון? אבל אלוהים לא רוצה לדעת את האמת. אלוהים, עכשיו בוא נפיל את זה על אלוהים. עזב אותך, אם היית חבר של האמת, אתה חושב שהיית מסתבך בכאלה צרות? אם היית יודע את האמת, לא נחרד כל הבעות מלך התחילה. יש לי שאלה, איש אמת, אמור לדעת האמת. לא בכך. איש אמת לא יודע את האמת, אז מה אומר איש אמת? אני כן יכול להסכים שמי שיודע את האמת, הוא יודע את האמת.
מי יותר איש אמת? זה שלא שיקר, או זה שלא שיקר ודעת האמת? מי יותר איש אמת מהם? זה שידעת האמת. אבל יש אחד שהוא לא שיקר, אבל הוא לא יודע מה האמת. יש אחד, תראה, דוגמה. תגיד, איזה מספר יש פה מאחורה? אתה יודע? לא יודע. עכשיו יש פה שני אנשים, יש אחד שלא יודע, ויש אחד שיודע שיש לו מספר 3. מי יותר איש אמת מביניהם? זה שידעת שיש לו מספר. יפה, אז מי באמת איש אמת? זה שידעת האמת. ומזה שלא יודע, הוא איש שקר. מה לעשות? מה אני יכול לעשות? לא, זה שלא יודע. לא יודע, מה? באופן יחסי, לאמת הגדולה יותר הוא שקרן. בסדר. יפה. ואנחנו מדברים על 100%. ביחס ל100% אתה משקר. בסדר, מה אני אעשה? כאילו, מה... אם אני לא יודע את האמת, מה... יכול להיות שיש איזה דרך עכשיו שאני לא יודע אותה, יכול להיות שאני יכול לחשוב איזו מחשבה, שלאק תסגור לי את הפינה. מי יודע? וזה... ואני חושב את זה כי קרו דברים כאלה בעבר. פתאום אני חושב מחשבה, תלאק, אין לי חיסרון, רק בגלל המחשבה הזאת. בגלל זה אני אומר... בגלל זה יש לי ספק, בגלל זה אני חושב שאולי... יש שתי מחשבות שיכולות להוביל אותך לתחושה של אין חיסרון. אחד, שאתה רואה את היתרון שבדבר. שתיים, שאתה לא רואה את החיסרון שבדבר. עכשיו, אם אתה... שאתה רואה שאין הבדל. עכשיו תראה, אם אתה רואה את היתרון שבדבר, אז זה מוביל אותך לזה שאין חיסרון באופן יחסי. זאת אומרת, נכון שאין חיסרון, אבל עדיין מרגיש חיסרון. עכשיו, רק במקום של אין הבדל בכלל, רק שם אין שום חיסרון. עכשיו תראה, בוא נחזור לסיפור של הערך. אוקיי. בוא נחזור לסיפור של הערך. מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את ה... את הדברים שבגללם אתה לא מעריך את עצמך, שזה חוזר להבנה של אני לא מעריך את עצמי מספיק, ולשאול את עצמך לכל אחד מה האמת, האם באמת אדם שהוא בגיל X בלי Y, האם באמת זה סיבה לא להעריך אותו? האם באמת זאת האמת? לא דברים כאלה. אז מה? אני חווה שיש פה בעיה במנגנון. ובגלל זה אני צריך להעריך את עצמי, כי... זה כאילו הערך, על הערך, על הערך בכלל, נגיד, עזוב להעריך את עצמי, להעריך משהו. כלומר, אני צריך להעריך אותו ביחס לדברים אחרים שאני לא מעריך. אחרת, כאילו, אני לא יכול להעריך, אם אני אעריך את הכל אותו דבר, אז אין דבר כזה ערך בכלל. זה לא... ואז אין קיום בכלל למושג, או אין חוויה בכלל של המושג, נכון? וזה... בקטע הזה נתקעתי, שכאילו... אני חייב לעשות הבדלה ביני לבין אחרים, ואני חייב לחשוב שאני... אבל מי אמר שאתה חייב? לא הבנתי איך הקטע לזה. כי אם אני לא עושה את זה, אז אין... קיום של המושג הזה של אהבה עצמי, דרך עצמי. מה הבעיה בזה? לא יותר פשוט? לא עדיף להיפטר בכל הסיפור הזה? אבל... מה יש אז אם לא זה? אני לא יודע. מה צריך להיות? אני לא יודע. טוב, מה יקרה אם לא תהיה שום בעיה? גם זה לא טוב בעיה. לא, אז גם לא יהיה משהו טוב. לא תהיה שום בעיה, אבל גם לא יהיה כלום. אתה מבין? מה אכפת לך? אתה מרוצה ממנגנון נוכחי? אתה מרוצה ממנו?